סימן תוף ריש נון א', סעיף א', בחלקו השני של הסעיף. ואם נשרו מעלין בתוך האגודה, בעניין שמפסיק אין לחוש. בחלקו הראשון של הסעיף כתוב שאומנם אגד אינו מעכב. אדם שנטל את הלולב עם שאר המינים והוא לא אגד אותם, האגד אינו מעכב, אבל מצווה לאגוד. על זה אומר השולחן ערוך, ואם נשרו מהעלים בתוך האגודה, בעניין שמפסיק, בעניין שהעלים מפסיקים בין ידו לדלת מינים, אין לחוש. למה אין לחוש? הרי יש כאן חציצה, יש כאן חציצה בין ידו לבין המינים שבלולב. אומר הרמו, דמין במינוי אינוי חויצץ. מכיוון שהעלים עצמם הם אלו שחוצצים, העלים של הדלת מינים הם לא נחשבים לחציצה, כי מין במינוי אינוי חויצץ. אבל שלוי במינוי חויצץ. על כן ייזהר לקח החוט שרגיל להיות סביב ההדס. המשתבור מסביר שהם היו רגילים לקנות את בדי ההדס מגוי מאקום, והאקום היו מוכרים את זה באגודות אגודות, היו מוכרים את ההדסים באגודות אגודות, ואותם אגודות היו קשורים בחוט. את אותו חוט צריך להסיר, כי החוט הוא מין בשאינוי מינוי, אז הוא מהווה חציצה בין היד שלו לבין הדלת מינים. ואם לא אגדו מבעוד יום או שאותר אגודו, אי אפשר לאוגדו ביום טוב בקשר גמור, כי ביום טוב אסור לעשות קשר. אז לכן, אם הדלת מינים אינם אגודים ערב יום טוב, או שאותר אגודו, אז אסור לאגוד אותם ביום טוב עצמו בקשר גמור, אלא אוגדו בעניבה. ויש מי שכתבו לעשות הקשר בדרך אחר. דהיינו שכורכים סביבות ג' מינים אלו, ותוכבים ראש הקרח תוך העיגול הכרוך וכן נוהגים. יש מי שכתבו, מסביר המשנה ברורה, ביום טוב, אם הוא לא אגד מערב יום טוב את הדלת מינים, אז יש מי שכתב שלא יעשה עניבה ביום טוב, אלא יקרוך בחוץ סביב הגימל מינים, ואת ראש הקרח הוא תוכב בתוך העיגול הכרוך. ויש לקשור ההדס גבוה יותר מן הערבה. המשנה ברורה מסביר שיש לקשור ההדס יותר גבוה מהערבה, אז זה על פי הסוד, וישפיל ההדס והערבה תוך אגד הלולב כדי שיטול כל ג' מינים בידו בשעת ברכה. הוא צריך ליטול את כל הג' המינים בידו בשעת ברכה, ויש שכתבו לעשות בלולב ג' קשרים, ג' קשרים אומר המשנה ברורה כנגד ג' אובויס, וכן נוהגים. המשנה ברורה אומר כאן, שיש מי שאומר שהג' קשרים האלו, אז הקשר שכל הגימל מינים יחד גם הוא מצטרף לגימל הקשרים, ובאליאורה במשמע שגימל קשרים בלולב עצמו לבד הקשר הדלת שהוא עוגד את גימל המינים יחד. נקרא את המשנה ברורה בפנים, אומר המשנה ברורה ספקות ניוד, החוט שרגיל להיות סביב ההדס. פירוש שרגילים לקנות בדי ההדס מהאקום אגודה אגודה, וכאומר שצריך להסיר החוט, את אותו חוט שמקיף את ההדסים צריך להסיר אותם, למה? משום דזה החוט הוא שלוי במינוי ואינוי לנאויסוי, אז מכיוון שזה גם שלוי במינוי וגם לא עשוי לנאויסוי, אז זה מהווה חציצה. אבל אם קרח בדי ההדס בלולב שורי ולא יהווה חציצה, דזה מקרי לנאויסוי. ומחציס השקל כוס הבתם דלאוך אישורי דכל ג' מינים כחד חשיבי. ממילא אז זה נקרא מין במינוי. ספקות ניוד א', יש מי שכתבו לעשות את הקשר בדרך אחר, דהיינו שכורכים סביבות ג' מינים אלו ותוכבים ראש הקרח תוך העיגול. אומר המשנה ברורה היום תבקוי. השולחן ערוך הביא היתר של עניבה. השולחן ערוך כותב שאדם שלא אגד את הגימל מינים מערב יום טוב, אז יאגוד את הגימל מינים ביום טוב עצמו על ידי עניבה. וזה אומר הרמו, והרמו בשם התור מביא היתר דקריחה. אחמד סיים הרמו וכן נוהגים. ופירש המוגן אברום אף בחול, שגם בחול נוהגים שלא לקשור, אלא לעשות את זה כמין קריחה. צורך חיון, דאף דבמות נזכר היתר דקריחה אף בחול, אבל לא באופן זה, לא באופן שהוא לא עושה שום קשר, אלא שמתחילה קושר פעם אחת ואחר כך קורך,
ומתוך כך הוא כאילו קושר בית קשרים זה על גבי זה, אבל בלא קשירה לא עדיף מהניבה. ממילא אז כשם שהניבה לא נחשב לאגד, אז גם כריכה לא נחשב לאגד. אחר כך מוצאוסי שגם הגרום מתמה על זה, ועל כן נראה לפי מה שמבואר לקמידה מנהג לעשות ג' קשרים, הקשר התחתון מה שמאגד הג' בינים יחד יעשה בקשירה מקודם. נמשיך הלאה לצפקות ניוד ב' גבוה יותר. ההדס צריך להיות גבוה יותר מהערבה, והטעם על פי הקבלה עין בלבוש. ההדס צריך לקושרו בימין הלולב, והערבה משמאלו של הלולב, וכן נוהגים. ואיתר יד, די ימין דידי וסמויל די אלמה, מצדד הפי מגודים דלו יזלין אין בוסר דידי, כי אין בוסר די אלמה. כל ג' מינים בידו, דאף על גב דלקיחה לידי דבורך רשמו לקיחה, מכל מוקוים לכתחילה במוקוים די אפשר לא יבדינן, אלא צריך שלא ליטול על ידי דבורכר, אלא ליטול בידו ממש. ג' קשרים, מה זה הג' קשרים? כנגד ג' אובויס. עכשיו דן המשנבור, האם הקשר, האם האגד שהוא עוגד את כל הגימל מינים, גם הוא מצטרף לגימל קשורים. אומר המשנבור, ונראה דה הקשרים של מטה, דהיינו מה שקושר כל הגימל מינים יחד משום נוי, הוא נחשב לאחד, ויעשה למעלה עוד שניים אם אפשר לו. ובעליהורה במשמע גימל קשרים בלולב עצמו לבד הקשר הדלת שעוגד הגימל מינים יחד, ואם לא נאגד אלא אגד אחת, קשר. כל סבוע אחרונים זה צריך לעשות בעניין שיכול לקסקס היטב בעלין, על כן צריך להיות טפח למעלה פתוח ולא מקושר, כלומר שטפח אחד בלולב למעלה ישיר אותו פתוח כדי שיהיה אפשר לקסקס בעלי הלולב. נמשיך הלאה לסעיף הבא. יטול האגודה בידו הימנית ראשיהם למעלה ויקריהם למטה והאתרוג בשמאלית. אומר המשנבור ספקות נתסבוב הימנית משום דהן יתלוסם מצווה והאתרוג חד. אז לכן את שלושת המינים נוטלים בידו הימנית והאתרוג שהוא רק אחד בידו השמאלית. ואפילו ברך עליו כבר ואחר כך נוטלו פעם שני כגון בשעת אמירת הוישנס, צריך לתלו בימין את הגימל מינים וביד שמאל את האתרוג. ואם נטל שניהם בידו אחת כוסב דורך וסחיים דלו יוצו ודס הטס די יוצו, כיוון שלא היה אתרוג עמהם באגודה אחת. ואין במעט יהודה שחולק עליו ודעתו, כאורך וסחיים שלא יצא. ולעינן הלוך יש להחמיר בשל תורה וצריך לחזור ולתלו בלא ברכה. כלומר, יש עניין שהאתרוג עם הדלת מינים לא יהיו באותו יד. ראשיהם למעלה, דיבינן שהתלם דרך גדילתם באילן ומפך אפילו בדיעבד לא יצא. ומטעם זה כתב מערין שאותם הלוקחים הדסים יבשים הבאים מאיטליה יתירום ויראו שמונחים כדרך גדילתם דלפעמים מונחים ראשו של זה מצד עיקרו של זה וכוסה במטה מוישה וגם כשנטלים ראשיהם מן הצד ושלו כדרך גדילתם ויקריהם למטה ואף על גב דאפרוק שהוא תלוי בעוקצו למעלה מכל מקום מיקר דרך גדילתו עוקצו למטה אלא שהפירות מכבידים אותו.